all the tefillah without kamonet before. That I'm making mitzvah that the God order me. Yes? If not, it's not mitzvah. It's minhe. It's not mitzvah. Mitzvah. Ani mekabel atzmi mekayem. Al zeh. Look, hin olenu l'shabeach. When you said, Hu Elokeinu, you make mitzvah. הריני מכוון כמצוות אמונה בשם כאשר ציווה שהוא אלוקינו. ואין עוד, הריני מכוון כמצוות ייחוד השם, אין עוד. אז הם קיים טו מצוות. ואחר כך כשאני אומר את הפסוק הזה, מכוון לקיים מצוות התבוננוס, בגדולוסוי של השם יסבורך כאשר ציווה השם. מצוות. אז כל עולנו לשבח שלוש מצוות לא רייסת. ובקדיש, בקדיש היא. לוק, הרי אני מכוון all these mitzvahs before קדיש. וואו, וואי, וואי, וואי. Now you go from here rich. Rich במצוות. אוקיי, מי לא קיבל? Thank you. Let's start. אני שואל מכל מה שאמרנו, איזה תפילה הכי חשובה? What is the most important davening in the Mincha? Which part was the most important? קדיש. איזה קטע הכי הכי יושב? איך שפעתי לקדיש? לא קדיש. בתפילה בכל. What is more important than the prayer that we did? הכי ישן, כן. מה השאלה? לא לספעתי נדבים. מי כתב עלינו לשבח? Who's right עלינו לשבח? Who wrote? יהושע בן נון. אז זה לא אומרים עלינו לשבח. יהושע בן נון. זה צריך להבין מה אנחנו אומרים. שהוא הבדיל לנו את כל הגויים ונתן לנו תורת אמת. יהושע בן נון. זה לא אנשי כנסת גדולה. יהושע בן נון. יש אומרים שהקטע הזה כתב אותו אחן. שמעתם על אחן? אחן. אחן. שמעל בחרם. שבאו לארץ לכבוש את הארץ. והיה שם מי שמעל בחרם, כן? זה אחן קרוי. אי, כף, נו, אחן. תסי. תודה רבה. למה לא נטלתם ידיים לפני התפילה? כתוב מכל נקראת השם אלוקינו. כתוב מכל נקראת, נכון? ואם אתם נגעתם פה, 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 זה אסור להתפלל. חייבים קודם לשטוף ידיים, נכון? טוב, אם אתם תבואו, נלמד עוד קצת. שבס, תהיו פה, שבס? כן. שבס, מי מתאם איתם? אני אתה? בסדר, תודה רבה. תזכו לתורה ויראת שמיים. אמן. Thank you. Okay.